צהריים טובים. אני רוצה לפנות מפה לתומכיו של בנימין נתניהו. אני יודע שהקמת ממשלת האחדות היא מבחינתכם משבר גדול, אבל אתם תגלו שהממשלה הזו לא מוקמת נגדכם, היא תעבוד בשבילכם, היא תכבד אתכם, היא גם שלכם. זאת תהיה גם הממשלה שמצביע הליכוד וש"ס, ליהדות התורה והציונות הדתית. הם יגלו שאנחנו הגונים כלפיהם, מכבדים את האמונות והדעות שלהם, קשובים לצרכים שלהם. ואני פונה מפה גם לתומכי ממשלת האחדות. אני יודע שחיכיתם המון זמן. זה ההישג שלכם. אבל יש המון אנשים בישראל שפוחדים מהממשלה הזו, ואנחנו צריכים להושיט להם יד ולהרגיע. לא צריך עכשיו לקפוץ לבריחה בכיכר ולצעוק ניצחנו. זה הרגע לאחד את החברה הישראלית. הם לא האויבים שלנו. הימים האחרונים הוכיחו כמה אנחנו צריכים שינוי. אם השלטון משתמש באלימות ובהסתה נגד חברי כנסת, נגד הילדים שלהם, נגד עצם קיומו של ההליך הדמוקרטי, אז צריך שינוי. אם התרבות הפוליטית שלנו מבוססת על שקרים ואיומים ועל שנאה לערבים ושנאה לשמאלנים ושנאה לימניים שלא מספיק שונאים ערבים ושמאלנים, אז כן, צריך שינוי, והבאנו את השינוי. הבאנו אותו ואנחנו גאים בזה. ישבנו אתמול כל ראשי מפלגות השינוי. ראיתי את הנחישות שלהם. הממשלה הזו תקום. הממשלה הזו תהיה טובה. הממשלה הזו תחזיק מעמד. כי היא מבוססת על הדברים הנכונים. על יחסי אמון, על הגינות, על רצון טוב. הממשלה הזו תקום ותחזיק מעמד כי היא באה לעבוד בחינוך, בבריאות, בכלכלה, באתגרים האמיתיים של מדינת ישראל. זו תהיה ממשלה שבוחרת בטוב. אנחנו לא בוחרים במיעוט אלים ששורף בתי כנסת, אלא באלה שמתייצבים מולו באומץ ואומרים, בואו נשפץ את בית הכנסת הזה ביחד. אנחנו לא בוחרים ביהדות שבה רבנים קיצוניים הופכים את עצמם לחלק מהמשחק הפוליטי, מגייסים את עצמם להסתה. אנחנו בוחרים ביהדות שאומרת לנו, ובחרת בחיים. בזה אנחנו בוחרים? בזה בחרו רוב אזרחי ישראל. בואו לא נשכח את זה. הממשלה הזו מוקמת כי יש לה רוב. היו בחירות, יש לנו רוב, אנחנו מקימים ממשלה. זו הדמוקרטיה, זה כוחה, זו הבחירה שעשתה מדינת ישראל. תודה רבה. זה היה יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד, שאומר בעצם קודם כל קורא לא לקפוץ רגע לכיכר ולצעוק ניצחנו, אבל כן אומר שהממשלה הזאת תקום ותחזיק מעמד, כי אנחנו הגענו לעבוד. הנה השאלות עיתונאים, שעליהן כן עונה יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד. של הממשלה שלנו? אני לא חושש מזה. אני חושב שחלק מהעובדה שהגענו עד הלום זה שאף אחד לא מאמין לנתניהו. אז מה אם הוא יגיד משהו? אנחנו יודעים שהוא לא אומר את האמת, יודע כל מי שאי פעם ניסה לעשות איתו עסקים. במובנים מסוימים הטרגדיה של האיש הזה שהוא איש מוכשר, זה שהוא הגיע למצב שאין בן אדם בעולם שמאמין לו, אז אין לו איך להקים ממשלה. וזה גם עונה לחלק השני של השאלה, שזה אומר שיש סבירות גבוהה שהממשלה הזאת תקום. אף פעם אין 100% בפוליטיקה ישראלית, אבל אני מניח שהרוב הסבירות עומד. ישבנו אתמול, אמרתי קודם, שמונת ראשי המפלגות של הממשלה הזו, כולם נחושים, כולם היו כבר בדרך. יש כל מיני דברים בממשלה הזאת שהיו גם בממשלות של נתניהו, וכשאתם ידעתם לתקוף אותם, כן, מספר שרים גדול מאוד, בסופו של דבר בממשלה, הממשלה פריטטית, שבשנה שעברה נלחם שם נגד שינויי חוקי יסוד, שגם אתם הולכים לעשות בשביל לבסס את הממשלה הזאת. הכוח של הכנסת קצת יוגבל במסגרת החוקים של הממשלה הזאת. זו שאלה עם הכל שאלה של פוזיציה, ועכשיו כשאתם מקימים ממשלה, אז העקרונות האלה כבר לא חשובים שהיו לפני שנה, לדוגמה, כשגנץ ונתניהו הקימו את הממשלה הפריטטית. תראה, זה מבנה מאוד שונה של משאלה. אני יכול לענות לך על מספר השרים. אני נכשלתי בדבר הזה. אני רציתי שתהיה ממשלה קטנה עם מספר שרים קטן, ונכשלתי וזה מציק וזה לא טוב, ואנחנו ננסה, ככל שיעברו השנים, להשתפר, אבל זה לא טוב. אין לי איך להגן על זה. אני אומר, זה חלק ממה שאפשר לנו להקים ממשלה, והיה צריך להקים ממשלה ולהביא שינוי. יש פה את הדבר הגדול, הדבר הגדול הוא להביא שינוי. מבחינת המבנה של הממשלה ותקנון עבודת הממשלה, כל זה יוצג בפניכם.
תוכלו לקרוא את זה, להתעמק בזה. אני חושב שהוסקו הרבה מאוד מסקנות מהכישלון הטוטלי של הממשלה הנוכחית, ואת תראי ממשלה שתתפקד הרבה יותר טוב ברמה המקצועית. שלום, אני חושב את הדברים שלך, שהממשלה הזאת תשרת גם את המציאות של ש"ס ויהדות התורה. אני חושב שש"ס יהיו בחרדיות ובואים, שיהיה נביא שנפל לגבי יחניהו מיני אלפים, שלא בעצם מפחדים מהקואליציה, בטח בשנה הראשונה. תראה, יש דבר כזה בפוליטיקה שלפעמים אתה בקואליציה, לפעמים אתה באופוזיציה. אני ישבתי עכשיו 5 שנים באופוזיציה, לא חשבתי שמישהו מחרים אותי. חשבתי שאלה הכללים הדמוקרטיים וזה בסדר גמור, אבל ההבדל יהיה שבעיניי המבחן שלנו הוא היכולת לדבר, אני רוצה להזכיר, מה שחשוב זה לא הפוליטיקאים אלא הציבור. מה שחשוב זה היכולת שלנו לבוא להסתכל על הצרכים של הציבור החרדי, שהם צרכים אמיתיים, ולוודא שהממשלה נותנת להם מענה, החל מהצורך לחקור מה שקרה בהר מירון וחוות חקירה ממלכתית, ועד השאלה איך אנחנו מוודאים שלאנשים יש תמריצים ללמוד ולעבוד. אז שוב, זה, השאלה היא אף פעם לא... שמה? היה הרכב הממשלה, והוא נבנה כמו שהוא נבנה, אני לא אכנס למסע ומתן קואליציוני, אני רק אומר לך שהמטרה שלנו, בגלל זה אמרתי את זה עכשיו פומבית למצלמות, זה לוודא שכל אזרח במדינת ישראל יודע שהממשלה הזאת, בין אם הוא הצביע בשבילה או לא הצביע בשבילה, בין אם הנציגים שלהם חלק ממנה או לא חלק ממנה, ידאגו לצרכים הלגיטימיים שלה. מורן, מה העניין? כן, אז פה. רציתי לשאול אם בעקבות הטעויות של בני גנץ והסכם ההוא, יש מנגנון שהוא לא בהסכם, זה נקרא אמון. אני עושה, לא, יש גם תיקונים טכניים, אני אמרתי שוב, אני לא אתחיל עכשיו לפרט. כמובן שכל ההסכמים וכל התקנון יונח לפני 24 שעות לפני השבעת הממשלה כמקובל, וכמו שמחייב החוק. אבל לך אני אומר, קודם כל, יש פה אנשים שמאמינים אחד לשני, זה חידוש די גדול בשנים האחרונות. אני נמצא עם שותפים שלא מרמים אותי, שיודעים שאני לא ארמה אותם, שיש לנו מטרה משותפת שנקראת מדינת ישראל, ואני חושב שזה לא רק מנגנון, זה גם מאוד הדבר שחסר לאזרחי ישראל במובן. מיכאל לאומבר? אני גר בקריית, כאן אחורה. וואו. העיתונאי יאיר נתניהו מתפרסם בעלות הטוויטר שלו, מגני ישראל, שהממשלה הבאה היא לא תהיה ממשלה פריטטית. לא, זה ממשלה פריטטית, זה, אני רוצה להזכיר, זה החוק. החוק, חוק יסוד הממשלה אומר שהממשלה שתוקם היא ממשלה פריטטית, זה אפילו לא תלוי בשיקול דעתנו, אנחנו ננסה כיוונונים כדי לוודא שזה יהיה קודם כל מוסד יעיל שיטפל בבריאות ובתחבורה ובמה שחשוב לאזרחי ישראל, אבל החוק הוא חוק מאוד מאוד פשוט. המפלגה של מאוד... באת בכתום היום. המפלגה של מאוד דוגלת בשליפות, בפתיחות, את רואה את זה גם פה, אני רוצה לראות את הדברים, ששוב היה מושל, חוות כיסר, ולפחות עושים את זה. למה להמתין עם ההסכמים הקואליציוניים? למה לא פרסם אותם? אחר כך, אתם סגרתם את העניין, כמו שהציבור יראה? הציבור יראה בזמן הנכון. אני אומר שוב, אגב, הם לא חתומים עדיין, אם היו חתומים, אתם צריכים לשים אותם תוך 72 שעות. זה מה שמחייב החוק. זה מה שמחייב דריקים ושטיקים, אבל אנחנו לא חתמנו כדי לא להיות... אין דבר שלא תדע... מה? לא, חתש... אני אסביר, יש שני דברים, יש לחתום על העלה בידי, המסמך העלה בידי, שהוא מסמך שחתמו עליו כל ראשי המפלגות, שזה המסמך שמאפשר את הקמת הממשלה, ויש את ההסכמים הקואליציוניים שעדיין לא נחתמו, אבל החוק מחייב אותנו לשים אותם על שולחן הכנסת 24 שעות לפני השבעת הממשלה, ואנחנו כמובן נקיים את החוק, יותר שקוף מלקיים את החוק לשונו, אני לא מכיר. היה אחד, אתם חוששים שיהיה לך ציבורים לקבות? אני חושב שיהיה לך ציבורי, לא משנה מה נעשה. זה חלק מלהיות בחיים הציבוריים. יש פה איזשהו תאריך שידעת שבאת הממשלה, זאת אומרת, זה מעבר שאתם מנהלים עכשיו מול יריב לוין, הטענה שלכם שהוא לא מתנהג באופן ענייני כדי להשפיע את הממשלה בגלל שהוא מנהל, כמו שכל עבר נפתח. אני, תראה, אנחנו נדע בעוד שעה וחצי כשתיפתח המליאה, יריב, אז צריך להודיע מתי תושבע הממשלה, אם זה ביום רביעי הקרוב או ביום שני. אין שום סיבה בעולם
לא חוקית ולא אחרת, שלא עד כבר בשבוע שעבר, הודעתי לו שאלה בידי. אין שום סיבה בעולם שלא תושבע הממשלה עוד יומיים, חוץ מזה שהם רוצים כנראה הזדמנות להפעיל לחצים. זה לא תקין. הכנסת והחוק לא צריכים לעמוד לשירותו של נתניהו. אני אגיד לך יותר מזה. אף אחד כבר לא מדבר על זה שאחרי שרוב בכנסת הודיע ליושב ראש הכנסת לנשיא שמעוניין להקים ממשלה, ראש הממשלה אומר שבעצם מבחינתו אין סיבה שלא תושבע הממשלה עוד יומיים, אם כי ההסכמים הקואליציוניים, כמו שהוא אמר, עדיין לא נחתמו וצריך להגיש אותם יום קודם. לכן, יערה שפירא, אנחנו חוזרים אלייך עם סיכום של הדברים האלה ועוד מה שעומד לבוא לפנינו.